ברוכים הבאים לשבוע המופלא של חייכם, חופשה על יכטה. אבל רגע לפני שנתחיל, חשוב שנעבור על כמה דברים כדי שהשבוע הזה באמת יישאר מושלם. היכטה היא הבית שלכם לשבוע הקרוב. ומכיוון שזה לא הבית שאליו אתם רגילים, יש כמה דברים שכדאי שנעבור עליהם. דבר ראשון זה שחיים ביכטה הם בהילוך נמוך יותר. אנחנו מורידים הילוך, הולכים לאט, כי היכטה מלאה בדברים שאנחנו לא רגילים. כשאנחנו הולכים על הסיפון, צריך לזכור שהוא מלא בחלונות שמשמשים בעצם את הקבינות שבהם אנחנו חיים כדי להברר אותם, ואותם חלונות, כשהם פתוחים לרווחה, אנו עלולים ליפול פנימה. אז במהלך הפלגה, בכל מקרה, אנחנו סוגרים אותם לגמרי, גם כדי לא ליפול וגם כדי שלא יהיו מים שישטפו את החדרים. ובכל מקרה, אני ממליץ להשאיר אותם חצי פתוחים שלא תהיה סכנה בכלל ליפול פנימה. דבר שני, זה הליכה בתוך היכטה. היכטה עצמה, גם בפנים, יכולה להיות חלקה. וכשאנחנו הולכים או יורדים ועולים במדרגות, חשוב שנעשה את זה גם לאט וגם נחזיק בכל מה שאפשר. גם תשמרו על הראש שלכם מעצמים שעלולים לפגוע בו. אתם תתרגלו במהלך השבוע למבנה של היכטה ולעצמים שאתם יכולים להתעקע בהם. לגבי מעבר מהיכטה לחוף או מהחוף ליכטה, אנחנו עושים את זה על ידי קרש שנקרא גנגווי, וכשהולכים עליו צריך לעשות את זה לאט, לתת למישהו יד או להחזיק במה שאפשר, כדי שנעבור בבטחה מצד לצד. היכטה שלנו היא בית בטוח לחלוטין, ואתם יכולים לסמוך עליה שמהלך השבוע היא תשרת אתכם כמו שצריך. אבל כמו בבית, גם פה עלולים לקרות דברים בלתי צפויים, ויש לנו ביכטה את האמצעים כדי להתמודד איתם. למשל, מצפים לכיבוי אש, שריפות. יש לנו אמצעי שאיבה כמו דליים ומשאבות להתמודד עם מקרה של הצפה. יש לנו חגורות הצלה שאותם נלבש במקרה שיהיה ים גבוה וחשש לנטוש את הספינה למים. יש לנו רתמות בטיחות למקרה שצריך ללכת על הסיפון כשהוא חלק. יש אמצעים פירוטכניים שאותם לזיקוקים שיורים לשמיים במידה וצריך לקרוא לחילוץ, ועוד ועוד אמצעים שישמשו אותנו בכל מקרה שלא יקרה. חשוב שהסקיפר, לפני היציאה לים, יראה לכם את המיקום של כל הדברים האלה, ואולי אפילו הסבר קטן כיצד להשתמש בהם. הסקיפר שלכם במהלך השבוע הוא כנראה מקצוען אמיתי. אבל גם סקיפר טוב חייב את עזרה של אנשי הצוות כדי לתפעל את היכטה. וכדי לתפעל את היכטה, בואו נכיר אותה. היכטה עצמה היא עשויה לרוב מפיברגלס, היא כנראה גם תהיה בצבע לבן. החלק האחורי שלה נקרא ירקתיים, החלק הקדמי נקרא חרטום. צד ימין דופן ימין, וצד שמאל דופן שמאל. במרכז היכטה, קצת לכיוון החרטום, נראה עמוד מאוד גדול שנקרא התורן. התורן תומך את המפרשים במהלך ההפלגה כשפותחים אותם. מה שמונע מהתורן ליפול שתומך אותו, זה קבלים שנקראים פנטו. עוד קבל שמקיף את היכטה שלנו הוא מעקה ריילינג. אותו מעקה שאמור למנוע נפילה של אנשים למים במהלך ההפלגה. על אותו מעקה ריילינג תלויים בלונים, אתם תראו בלונים גדולים שמשמשים אותנו בתוך המרינה למנוע מהיכטות לפגוע אחת בשנייה. בדרך כלל אחרי היציאה לים אנחנו נרים אותם לחזרה לסיפון. לפעמים במהלך כניסה למרינה הסקיפר יבקש מאחד מאנשי הצוות לקחת פנדר אחד ולהתנייד איתו למקום שבו אנחנו עלולים לפגוע ביכטה שכינה. זה נקרא פנדר נייד. היכטה עצמה קשורה לרציף באמצעות חבלים. אותם חבלים שייכים ליכטה, ואנחנו לוקחים אותם איתנו להפלגה. כשנגיע למרינה הבאה, הסקיפר יבקש מכם לזרוק אותם לרציף, לקבל אותם לחזרה, ולקשור אותם לאמצעי הקשירה על היכטה. אותו אמצעי קשירה נקרא ברווז. הסקיפר יסביר לכם הכל. זהו, עכשיו אתם מוכנים. שתהיה לכם הפלגה נעימה ובטוחה.